פיזית לא רואה כלום. אולי זה בכלל לא דלוק. זה דלוק, אני רואה, פשוט... כן. את בעצם... אוי ובואי. זה, the slash. לכי לסלאש. איפה הם, תגידי לי? וואו, איזה סרטון ארוך. יאללה, see the slash. כנסי לתוך היער. Princess. Go into the wood. או, נרגע קצת בפנים. I want you to know that I never leave you, but I'm Mr. Snowman that do... מה המילים? נוזל לי האף. איזה בסה של סרטון, אני מדובבת פה דברים מבאסים, באמת. ואז נשתיק את זה והכל ייראה כאילו פסטורלי. הופה, היא הלכה לי. אני ארדוף אחריה. אני פשוט ארדוף אחריה. וואו. הופה לה. כולם מנסים לחתוך אותי ואני רק רוצה לצלם סך הכל. איזה יופי. נכון יפה? אני נכנסת. אבל אני ארד מספיק נמוך? אני צורחת. איזה יופי, נלדינק. תראו את העצים, תראו את ספיר. איזה אלופה. Like a pro.